אני לא מבינה למה אני צריכה להיות עם פאה כשאני לא נשואה. אנחנו מקיימים את דבר השם. זה הטעם האמיתי של כל המצוות, כי השם ציווה. שיער של תינוקות, תראי איזה מעמד. וואו, איך נראה לה השחור. היום איזה פיות הולכים? זה נראה כמו שרות, זה לא צנוע. בכלל לא צנוע. נראה לך שיהיה לי יפה פיית על טלים. זה לא משמין. נגיד הרב יתיר לי, כן. מבחינה הלכתית, יבשה מותר לך להוריד את הכיסוי ראש. יש רב חזירוביץ' אחד, אני מכיר אותו. הוא יכול לתת לך יותר. לא כל אחד שיש לו איזה חשק לעשות משהו, זה באופן אוטומטי נעשה לו מותר. אם זה מצייר אותך, איזה תועלת יש בזה? הרגשתם שעושים את השידוך הכי טוב והכי נכון. התמודדתי עד שכבר הבנתי שאין פה שום עתיד. מה את חושבת זה יעשה לנו?